היום נשאל אתכם, כיצד זכה אריזה לרוח הקודש ולגילוי אליהו? הקשיבו היטב, וכך תדעו מהי התשובה. שיינה, את תהיי ראשונה. קדימה, תציגי משהו, ואנחנו ננסה לנחש למה את מתכוונת. קפיצה מעל שלולית? לא! אני יודעת, את קופצת בחבל. נכון! עכשיו תור רבקה. אני יודעת, את פוחדת ממשהו. את משחקת מחבואים? לא נראה לי. הדלקת נרות שבת, זה פשוט. רבקה, איך יכולתי לנחש? לא היה לך על הפנים אפילו קצה של חיוך ושמחה. מי אמר שצריכים לחייך כשמדליקים נרות שבת? זה נקרא שמחה של מצווה. כל מצווה שאנחנו מקיימות, אנחנו משתדלות לעשות מתוך שמחה. איזה כיף. אני מסדרת את הקניות. חני, קרה לך משהו? למה את כל כך שמחה לסדר את הקניות? לא קרה לי כלום. אבל אני מסדרת את הקניות כדי לעזור לאמא, וזו מצוות כיבוד הורים. כשאני מקיימת מצווה, אני שמחה. את שמחה כי זכית לקיים מצווה. נכון. אני שמחה שזכיתי לקיים מצווה. אבל זה לא מספיק. צריך לעשות את המצווה עצמה מתוך שמחה. למדתי על זה מהאריזל, שהיורצייט שלו הוא בהי אב. ודוסס ערב, הוא חמישה במנחמוב, ודוסס דריי מהילולה, ודמאריזל הקודש. את יודעת מה חני? גם אני מקיימת מצוות כיבוד אב ואם עכשיו, ואני עושה את זה בשמחה. לאריזל הייתה רוח הקודש, הוא זכה לראות את אליהו הנביא. פעם שאלו אותו איך הוא זכה לקבל את הגילויים הגדולים האלה. הוא ענה שזה בזכות שמחה של מצווה. הוא מקיים כל מצווה בשמחה. פותר גנצ'ט, הדוסדור הרדם, ועושר את גהת הגרייסו ונגהוי לשמחו, במקיים זה ידר מצווה. רבקה, יודעת מה קניתי היום בשבילך? צ'יפס? לא, קניתי משהו מיוחד לכבוד היורצייט של האריזל, וזה קשור למה שחני לימדה אותנו אתמול. איזה טעים, שיינה, עוגיית סמיילי, בשביל שמחה של מצווה. בדיוק, וקניתי הרבה כדי לחלק לכולן. לחלק את העוגיות זו מצוות אהבת ישראל, ולכן אני אעשה את זה בשמחה. וואו, יש לכן כל כך הרבה שמחה של מצווה. אני מקווה שאף אחת לא תחשוב שאתן עוגיות סמיילי. השאלה שלנו להיום היא, כיצד זכה אריזה לרוח הקודש ולגילוי אליהו הנביא? בווידאו מספר 687 שאלנו אתכם, איך צריכה להיראות היהדות שבתוכנו? והתשובה הנכונה היא, 2. חקוקה. והזוכה היא החיילת בצבאות השם, אסנת רחל לוי מקצרין. מזל טוב, יום הולדת שמח לחיילים ולחיילות בצבאות השם. מושי אמרן מלוד, מוישי קמרן מלוד. שנת הצלחה בגשמיות וברוחניות, שתמשיכו להיות חיילים נאמנים בצבאות השם ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.